עכשיו בגלי צהל, ירון וילנסקי עם יומן הערב. שיחה צפויה הערב בין נשיא המדינה יצחק הרצוג לבין נשיא טורקיה ארדואן, שאמור להתקשר אליו לדבר בין היתר על האירועים באל-אקצה. ואנחנו עם דוקטור חי איתן כהן ינרוג'ק, מכון ירושלים לאסטרטגיה וביטחון, מרכז משה דיין, אוניברסיטת תל אביב. שלום לך. שלום, ערב טוב. תשמע, ארדואן שלפני שנה כבר היה נועם באיזה כנס עם אלפי תומכים ומוציא שצף קצף על מה שקורה באל-אקצה, ועכשיו הוא התקשר לנשיא המדינה ואנחנו לא יודעים בדיוק מה הוא יגיד, נכון? אכן, זה בעצם שם המשחק של הנרמול יחסים בין שתי המדינות. גם בעת הנרמול, באותו היום במסיבת העיתונאים, שני המנהיגים הבטיחו שהם עומדים להקים פה משהו חדש, ומה שאנחנו רואים כאן זה בעצם איזשהו דו-שיח בריא. חייבים להבין, אנחנו לא נוכל להפוך את ארדואן לחובב ציון בין לילה. הוא לא יכול להתעלם ממה שקורה כרגע בהר הבית, והוא חייב להגיד משהו. ולכן באופן אחראי הפעם, במקום להשתלח על חיילי צהל ועל כוחות הביטחון שלנו, הפעם הוא בוחר להתקשר לנשיא הרצוג, והוא יבהיר כמובן כלשונו את הקווים האדומים שלו. כלומר, מה זה קווים האדומים? נוסח ארדואן, זה מסגד אל-אקצה, זה כמובן ירושלים בירתנו. ומה קורה לו מול האנשים שלו שעכשיו מסתכלים עליו ואומרים, רגע, איפה המנהיג שלנו שפעם היה כל כך אש ותמרות עשן, מה קרה לו? אז הוא נכון להיום מנסה לשווק את עצמו בצורה אחרת. הוא עדיין אומר שהוא שומר על המאבק של העם הפלסטיני, אבל הוא בוחר לעשות זאת בשיטה אחרת הפעם, באמצעות הידברות עם ישראל, והוא חושב שבאמצעות ההידברות הוא יוכל להועיל, כאילו להיות הרבה יותר מועיל עבור הפלסטינים. זה בעצם הטענה המרכזית, וזה בעצם הרוח המרכזי שאנחנו רואים את הנרמול היחסים. ברצוני להוסיף פה נקודה נוספת. אני חושב שזה במידה רבה מאוד קשור לנרמול יחסים בין טורקיה לאיחוד האמירויות וגם עם מצרים. אני חושב שאנחנו יכולים לראות את עצמנו, את מדינת ישראל, בתוך החבילת הנרמול עם הבלוק. זה ברור שזה לא רק מהאהבה של ארדואן לישראל. בוודאי, אז זה אינטרסים גם כלכליים. בנובמבר האחרון השייך האמירתי מוחמד בן זייד הבטיח על השקעה של 10 מיליארד דולר. למה זה קשור? איך אנחנו קשורים לכל הסיפור? אני לא חושב שמוחמד בן זייד קיבל את ההחלטה להשקיע בטורקיה בגלל עיניים יפות של ארדואן. כלומר, הוא דרש ממנו להתאים את המדיניות החוץ הטורקית לפי הציפיות של הסכמי אברהם. אם טורקיה רוצה להתקבל לגוש הזה, שאנחנו ראינו את זה בפסגת הנגב, אז התנאי היסוד של להיות חלק מהציר של הסכמי אברהם זה לשקם את היחסים לא רק עם מדינת ישראל, אלא גם עם איחוד האמירויות וגם עם מצרים. אתה יודע, אתה מזכיר הרבה את... כן, אתה מזכיר הרבה את... המדינה של ארדואן. אתה מזכיר הרבה את היחסים, ישראל, טורקיה, אנחנו רואים שעדיין זה מאוד בערוץ, מאוד אישי, ארדואן, הרצוג. נכון, וזה בכוונה, כי מן הסתם כולנו יודעים ורואים מה שקורה בפוליטיקה הישראלית. הממשלה הנוכחית, בוא נקווה שתחזיק מעמד למען משילות, למען יציבות, אבל אנחנו לא יודעים אם היא תחזיק מעמד, וכשאני בעצם מנתח את יחסי ישראל-טורקיה, זה סיוט של ארדואן, אם וכאשר אנחנו נראה את ראש הממשלה לשעבר, בנימין נתניהו, אם הוא יחזור לשלטון, אז ארדואן הפך את הסיפור הזה עם נתניהו לדבר מאוד אישי. אז לכן הוא רוצה עדיין לשמר את הערוץ התקשורת בין ישראל לבין טורקיה, בין הנשיאים, כדי בעצם לא להיכנס לאיזושהי מחויבות עתידית
אם וכאשר, למשל, אם הוא יתחיל לדבר עם בנט, ואם בנט מחר יוחלף על ידי נתניהו, אז סימה שהוא גם יצטרך לדבר עם נתניהו, נכון? אז כרגע, כרגע ארדואן לא רוצה לעשות זאת, ויש פה גם אלמנט נוסף. לנשיא הרצוג אין איזושהי סמכות פוליטית. למשל, אם וכאשר קורה משהו בהר הבית, אז הוא לא נותן את ההוראות האלה. כלומר, הוא במרכאות חף מפשע. לכן קל יותר לארדואן לדבר איתו מאשר עם אחרים. בדיוק, בדיוק. ומקסימום, אם הכל, אני מקווה שלא, אבל אם הכל יתפוצץ, אז הוא יגיד, הרצוג היה בסדר, אבל למשל בנט, הוא בעצם עשה חבלה ליחסים אלה הדברים, נחכה לשיחה ונשמע מה היה בשיחה. הם כמובן יפתחו בברכות לפסח, לרמדאן, אבל נראה מה יהיה גם אחרי. אם תרשו לי בבקשה משפט, אני חושב אני חושב שאנחנו נראה, אם וכאשר אנחנו נוכל להגיע בשלום לסוף של רמדאן במתכונת הנוכחית, במצב הנוכחי, אני חושב שעסקים כרגיל, אנחנו נמשיך לראות את הרוחות הנרמול בין ישראל לטורקיה. זה בעצם המבחן הרציני הראשון. אוי, מבחן לכל כך הרבה דברים, הרמדאן הזה מבחן לכל כך הרבה דברים, נראה מה יקרה עד הסוף, דוקטור. לפי התרשמותי, אנחנו עומדים בזה כרגע. נקווה, נתפלל, חמסה, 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 כמו שאומרים. דוקטור חי...